אמונה בהשם זה מחיית עמלק. השמיים כסאי והארץ הדום רגלי. העולם הזה כגרגר חרדל. יש עולמות עליונים ועצומים וגדולים מאוד עם הלכים ושרפים ענקיים. וכאשר היהודים פה מאמינים בהשם, מוארים העולמות והרקיעים, וזה כס השם. השם מחיה את כל העולמות בכל רגע ורגע. על ידי אהבת השם, מוארת הרקיע הגבוה שהוא בית מקדש של מעלה, וזה ייחוד קודשא בריחו ושכינתה. משה רבנו ראיה הוריד התורה, דוד המלך חיבר התהילים. הפרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. הכל מעלה השכינה ומחברה להשם. וזאת ההנאה שלעתיד הצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. עם ישראל, עם ישראל, עולים וזורחים ככוכבי השמיים. האמינו בהשם ובמשה עבדו, וקבלו את דוד מלכו.